היום, אלה שהיום זה היום יורצייט של אבא שלי. וואו. וביקשו ממני לתת שיעור. ומה שקרה, שבדרך כלל אני יום יורצייט של אבא שלי, אני יורד לאשקלון. וואו. ואני אומר שמה, נותן שם שיעור בבית הכנסת. אבל היום אני אנוס, שאני לא יכול לרדת לאשקלון. אז אחיות שלי אמרו לי, אל תגיע, יש סכנה גדולה באשקלון היום. אז אם לא נלך לאמצעים, בשביל להסתכן בדבר כזה, זה לא חובה כל כך גדולה. אבל משק שמקלצקי אמר לי, תיתן היום שיעור, אמרתי, הקדוש ברוך הוא גלגל לי באופן כזה, שאני לא אבטל את השיעור שלי, שאני נותן לעילוי נשמת אבא שלי. אז יש לנו... זה ממש רואים את ההשגחה הפרטית בעניין הזה, שהיום אני ביורצייט ואני צריך לתת שיעור. חוץ מזה, המצב הוא... שאנחנו חייבים לחזק, יש את אלה שנמצאים במערכה, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם, אבל אני אומר אלה ברכב ואלה בסוסים, אני אומר את זה במובן החיובי, שעם ישראל שנמצא ברכב ובסוסים, החיילים שלנו שנמצאים ברכב ובסוסים, ואנחנו בשם השם, זה ודאי שעל ידי זה שאנחנו נלמד ונתחזק בלימוד התורה שלנו, ובתיקון המידות שלנו, במעשה החסד שלנו, אין לי ספק שהדבר הזה יחזק את המערכה נגד האויבים האיומים שקמו עלינו בשבת, שהנה, אנחנו ידענו את הטבע שלהם. רק העניין הוא שהטבע הזה תתגלה, כנראה עכשיו, אני מקווה, שיתגלה גם לכל אלה שלא כל כך הבינו בדיוק את עם איזה אויב יש לנו עסק. אני זוכר כשהייתי נוסע לבקר את הבת שלי בעצמונה, מחתני ונכדיי, אני גרו בעצמונה, היו שם נשים בצומת כיסופים, שם במעבר שם, כיסופים זה נקרא, אני חושב שזה נקרא כיסופים שם, מעבר כיסופים, נדמה לי שהן היו עומדות שם ואומרות די לכיבוש. נשים בשחור זה נקרא, היו לובשות שחור, אומרות די לכיבוש. השם ישמור, השם ישמור, הכיבוש כנראה לא נגמר בגוש קטיף, הכיבוש כנראה נגמר בתל אביב. כל הזמן שאנחנו משאו תל אביב, אז יש עדיין די כיבוש. והזכות שלנו, שאנחנו גרים כאן בחברון בקריית ארבע, אני אומר, הזכות הזאת הגדולה, שאנחנו היום יותר מבינים, ואין לי ספק שגם אחרי המערכה הקשה הזאת, שאנחנו נתפלל שכל החיילים בעזרת השם יחזרו לשלום, ואף חייל חלילה לא ייפגע. מדברים על זה, וזה מסוכן, נכון? מלחמה זה דבר מסוכן, אין ספק ש... אבל יש גם מצבים, ראינו, שאם עם ישראל אמיץ וחזק ומוסר נפש, ויודע מה הוא עושה כמו שצריך, ואהבה גדולה בינינו, לא יהיו נפגעים. לא חייב להיות שיהיו דווקא נפגעים. ראינו, כבר היו מערכות שהיו מינימום שבמינימום שבמינימום שבנפגעים. ראינו לפני זה כמה זמן מלחמה וכמעט חשבנו שיהיה מאות הרוגים חלילה. בסוף התברר שהיו כמעט ולא היו הרוגים. אז ברוך השם שהעניין הזה, אני מקווה שגם בעזרת השם במערכה הזאת יהיה ככה. רציתי לדבר על שני דברים. רציתי לדבר בסוגיה של מחלוקת. רבן גמליאל ורבי יהושע נלמד את המשנה ואחר כך נראה את הראשונים על הסוגיה ונגיע עד להלכה. איזה מסכת? מסכת ברכות, כך כתוב. וזה כן נוגע בעניין שלנו. כתוב ככה, רבן גמליאל אומר בכל יום ויום יתפלל אדם 18 ברכות. רבי יהושע אומר, מעין 18 ברכות. רבי עקיבא אומר, אם שגורה בפיו, תפילתו בפיו 18 ברכות שלמות, ואם לאו י"ח, מעין י"ח. אני אסביר את המשנה. רבן גמליאל אומר שאדם חייב להתפלל כל יום 18 ברכות, גם אם הוא במצב של שעת הדחק, אני מדגיש. גם במצב של השעת הדחק, אדם צריך להתפלל 18 ברכות. הוא לא נפטר
ממה שחזל, אנשי כנסת הגדולה תקנו להתפלל 18 ברכות, גם אם המצב הוא שעת הדחק, אני מרגיש, לפי שיטתו של רבי רבן גמליאל. הוא גם תיקן את התפילה של 19, שזה למלשינים, שהוא תיקן אחר כך, זה היה אחר כך, אחרי אנשי כנסת הגדולה, שהוא תיקן את העניין של למלשינים, ששמואל הקטן תיקן את הנוסח של ברכת למלשינים. רבי יהושע אומר, מעין 18, לא כל הזמן מעין 18, אין הכוונה כל הזמן מעין 18, אלא הכוונה שאדם נמצא במצב של שעת הדחק, ולא בסכנת נפשות, כמו שעוד מעט אחר כך נדבר על התפילה המיוחדת של שעת, שבמצב של, ולזה אני אחר כך נדבר, מכיוון שזה נפקא מינה, לגבי המצב של החיילים שלנו היום במערכה. אני זוכר את עצמי במלחמת יום כיפור, כשהייתי עדיין צעיר ונלחמתי במלחמת יום כיפור, אני קצת בוגר של מלחמת יום כיפור, אבל אני רוצה להגיד לכם שמה שקרה, הקונספציה, שאני הייתי בא, אני הייתי הקונספציה של מלחמת יום כיפור. מה זאת אומרת? אותי שחררו במלחמת יום כיפור ביום שישי, שזה היה שבת מלחמה, יום כיפור היה שבת, לקחו את המחלקה שלנו, שאנחנו החזקנו קו דרומי ברמת הגולן, ואמרו לנו, המחלקה הזאת יוצאת הביתה, ומחלקה הזאת נשארת כאן להמשיך את יום הכיפורים. אף אחד לא אמר לנו שלמחר מתרגשת מלחמה, לא דיברו איתנו על מלחמה, אמרו לנו, תצאו מיד. נסעתי הביתה לאשקלון, שם גרנו באמת במלחמה. בשעה 2 התוודעתי למלחמה, עד שעה 2 לא ידענו שיש מלחמה. אבל אני אומר, אני, צערנו, אני אומר, אני רואה את עצמי, הנס, מי שנשאר שם לא נשאר. כלומר, כל החיילים, אלה שנשארו שם, אם הממ"מ שלנו, כולם נהרגו שם. אני רק אומר, מה שקרה השבת הזאת, אני הקטן, מה שאנחנו מבינים, מגודל המחלוקות שהיו לנו חלילה, והיו יכולות להתרגש לנו עוד יותר מחלוקות חלילה אחרי החגים, הקדוש ברוך הוא הפך את הכל בשנייה אחת, הכל התהפך לאחדות שקשה לראות כזה אחדות, זה מזכיר את מלחמת ששת הימים. המצב הזה שלנו מזכיר את ממש מלחמת ששת הימים, שהיינו חלילה כמעט כבר האויב, חלילה זהו, שב שקד שומר, והקדוש ברוך הוא עזר לנו וניצחנו. גם אם אנחנו חושבים שהאויב הוא קטן ולא נכנס לסכנה קיומית, אבל המצב הזה, אם היינו בפילוגים חלילה, זה היה בוודאי גורם שגם האחרים היו מצטרפים והיינו ממלחמה איומה יותר גדולה, לא רק בצד הדרומי, אלא בכל הגזרות בבת אחת. אז נס גדול קרה לנו עכשיו שאנחנו מתאחדים ועכשיו עובדים ביחד. לא חשוב. בכל אופן, אני רציתי לדבר על שני תפילות. תפילת אבינו ותפילת צורכי עמך מרובים, שזה שתי סגנונות של תפילה. אני חוזר עוד פעם. רבן גמליאל אומר, בכל יום אדם, בכל יום ויום מתפלל אדם 18, גם בראשונים מובן, ראיתי, במירי וכולי, הראשונים אומרים, שמה שמתכוון רבן גמליאל, גם בשעת הדחק, אדם מתפלל תפילת 18, יעשה את הכל כדי להתפלל 18. כנראה, אני אומר, בשעה במצב שככה נראה בהמשך, שרבי יהושע אומר שאם זה מצב של חיות רעות או ליסטים, שיש מצב של סכנת נפשות, שאז יש את התפילה, שזה תפילה קצרה, אז התפילה הזאת היא, כנראה שגם רבן גמליאל יודע שבמצב של סכנת נפשות, יש, תקנו חז"ל תפילה קצרה, שהיא מעין תפילה, היא לא ממש תפילה, אבל היא מעין תפילה, למה אני אומר מעין תפילה? כי מה שאחר נראה לפקא מינה לדינה, אם יש לו זמן אחר כך. שאם יש לך אחר כך זמן ולא התפללת, אז אפילו עושה דין תשלומים, עד כדי כך. אבל בוודאי ובוודאי שאתה יכול להתפלל את זה גם בעמידה, גם בהליכה, וכולי וכולי, כמו שנראה בהלכה, אז זה מעין תפילה, זה לא ממש תפילה לגמרי שאתה יוצא ידי חובה, כמו שנראה. אבל לגבי תפילת אבינו, אתה כן יוצא ידי חובה תפילה, מכיוון שאתה עושה שלוש ראשונות, שלוש אחרונות באמצע, אתה עוד מעט נראה מה זה נקרא תפילת אבינו, מחלוקת רבי שמואל, ואתה לא חוזר אחר כך לתפילה הזאת. מה שאתה התפללת, יצאת ידי חובה. אז אני חוזר עוד פעם. רבן גמליאל אומר, בכל יום ויום מתפלל אדם 18 רגילות, ארוכות כמו שחז"ל תקנו, כמו שאנשי כנסת הגדולה תקנו. רבי יהושע אומר, מעין 18. רבי עקיבא אומר, אם שגורה תפילתו בפיו מתפלל יום 18, ואם לאו מעין 18, אנחנו הלכה לא פוסקים כשיטת רבי עקיבא. אנחנו לא פוסקים כשיטת רבן גמליאל לגבי מצב של מה שאומר רבי יהושע מעין 18, אנחנו פוסקים להלכה כרבי יהושע, כן? אבל למעשה, במצב שלא, אין תרחה ואין תרדה ואין איזשהו עיכובים שמעכבים את הכוונה, אז אנחנו בוודאי פוסקים כשיטתו של רבן גמליאל, שהתפילה העיקרית היא להתפלל כל התפילות כסדרן רגיל, ללא קיצורים וללא לא כשיטת רב ולא כשיטת שמואל, כמו שנראה עוד מעט. בהמשך המשנה כתוב ככה, רבי יהושע אומר, ההולך במקום סכנה,
אדם שהולך במקום סכנה, ומה זה נקרא מקום סכנה? מתפלל תפילה קצרה. אחר כך הברייתא תגיד, עוד מעט נגיע לברייתא בהמשך, שמה זה נקרא תפילה, מה זה נקרא? סליחה, מה זה נקרא מקום סכנה? אנחנו נראה. שנייה אחת, דקה אחת. ככה. רבי יהושע אומר, מעין 18. מהי מעין 18? מה זה מעין 18? הגמרא מביאה שתי שיטות. רב אמר, מעין כל ברכה וברכה. מה זה מעין כל ברכה וברכה? אתה מוביל בראשונים. אתה אומר, אתה חונן אדם דת, ברוך אתה השם. אתה רפאנו השם, מסיים. תחילה, התחלה וסיום, התחלה וסיום. בצורה כזאת, את האמצע לא אומרים. מקצרים. זה נקרא לפי שיטת רב, מעין 18. ואילו שמואל אומר, אביננו, זה תפילת אביננו, וזה כך אנחנו פוסקים להלכה, אביננו השם אלוקינו, לדעת דרכיך. וכאן, בתוך כל התפילה הזאת, אז יש לנו, כמו שאמרתי, שלוש ראשונות שהיא חובה, אבות, בושה וכן, ותפילת המתים, ואחר כך את בסוף את ההודעה וכו'. ובאמצע, את השבע באמצע, את השתים עשרה באמצע, עושים את זה בקיצור, כן? מה זה בקיצור? אנחנו עושים בשבת, בליל שבת. עוד מעט. אביננו זה ככה, השם אלוקינו לדעת דרכיך, זה עניין של תחולין אדם דעת, ומולת לבבינו לירתך, ותסלח לנו להיות גאולים, רחקנו ממחובנו, תפילת רפאנו, דשנינו בניות ארצך, ברך עלינו, נפוצותינו כמארבע תקבץ, והטועים לדעתך ישפטו, ועל הרשעים תניף ידך, וישמחו צדיקים בבניין עירך, ובתיקון היכלך, ובצניחת קרן דוד עבדך, ובצניחת קרן דוד אישה משיחך, תרם נקרא, אתה תעלה, ברוך אתה השם שומע תפילה. אז זה התפילה של מעין 18 שאומר רבי יהושע, מעין 18 שאדם מתפלל, אבל שוב פעם אני אומר, זה לא שבכל מצב אדם מתפלל מעין 18, אלא הכוונה בשעת הדחק. ואם יש מצב של אדם לא יכול לכוון, אדם נמצא בדרך ואין סכנה, אז יש אופציה להתפלל תפילת אביננו. אני זוכר פעם אין לי סיפור, ואני אולי הייתי צריך לעשות משהו אחר. טיסות, שאני טס במטוסים לפעמים, הזמן דוחק, ואתה צריך להגיע למטוס. ואני תמיד אומר, אני לא מקפיד להגיע בזמן למטוס, מכיוון שקשה לי לעזוב את הארץ. אז אני מתפלל תפילת 18 רגילה בבית הכנסת, בשדה התעופה. אבל היה פעם מצב שכמעט עיכבתי את המטוס, כבר קראו לי שהמטוס עוד נטס כבר, והדלתות נסגרות. אז יכול להיות שבמצב כזה לא הייתי צריך להתפלל תפילה 18 רגילה, הייתי צריך להתפלל תפילה 18, וגם אני הייתי לחוץ. אז להגיד שגם לחוץ וגם אני מעכב אחרים להתפלל תפילה 18 רגילה, אני חושב שלא הייתי צריך לעשות דבר כזה, הייתי צריך להתפלל תפילת אביננו. אבל היום לא ראיתי הרבה שמתפלל תפילת אביננו. כי עד שמוצאים איפה זה מופיע. מכיוון שגם ככה הכוונה שלנו היא חלשה. אנחנו נראה אחר כך את המשנה ברורה. גם ככה התפילה שלנו חלשה. אם אתה תתחיל להקל בתפילת אביננו, בגלל שאתה טרוד ויש לך דברים כאלה, אז זה משנה ברורה, אז לא נתפלל בכלל. איך הכר מביא בה, ברור לך. אז לא נתפלל שום תפילה אם ככה זה המצב. עוד מעט נראה את זה. בכל אופן, על זה מסיימת הגמרא, לית עלה אביי אמן דמץ לאביננו. אחרי שאמרנו שמתפללים תפילת אביננו, ובשעת הדחק, עם כל זה, הגמרא אומרת, לית, וזה תוספות אומר, אביי לית אביי אמן דמץ לאביננו, ואחי קיים עליו. לא, אז התוספות פוסק, שלהלכה אנחנו פוסקים באמת, שלא מתפללים תפילת אביננו. לית על זה, לא מקלל את מי שמתפלל תפילת אביננו. והכללה של אביי כנראה היא תופסת, צריך להיזהר מהכללות של אביי. אז לכן לא מתפלל תפילת אביננו, אבל יש שיטה נוספת שמביא התוספות, ויש ספרים דה גרסה או דה מסיק, אני מילה במטה. מתי לא מתפלל תפילת אביננו? זה דווקא אתה בעיר. אם אתה בעיר, אז אין לך את שחשת הדחק, ואין לך בעיה של כוונה, אתה מכוון כמו שצריך, ובוודאי, אם אתה בעיר, ואין לך בעיה של כוונה, אז תתפלל תפילה 18 רגילה, מה פתאום אתה נכנס לעניין הזה שזה לא שייך? בכל מקרה זה קיצור ולא לא תופס. מצד שני הוא אומר, אבל בדרך, שר. מה זה בדרך שר? אם כך תוספות פוסק, בדרך שר, זאת אומרת, שאתה נמצא במצב של עלולים להפסיק לך את התפילה, ואנשים בדרך מפריעים לך, וגם בדרך אתה מוטרד,
לך תדע מה יקרה בדרך, ובדרכים שלהם, ודאי, בזמנם שזה היה יותר, אני לא מדבר כרגע על סכנה של מסתים וחיות רעות, בדרך, אדם הולך בדרך רגילה ואין בעיה של אלא רק יותר בעיה של כוונה, אז גם לשיטת התוספות, סליחה, לשיטת התוספות, אליבא דאביי, גם אביי יודע שאפשר להתפלל את התפילת אבינינו, התפילה בקצר, בכיסוף כמו שאמרנו, גם, ועל זה ודאי לא להיית. לא התכוון על זה לקלל. בסדר? זה העניין הזה. אחר כך, אחר כך נראית הלכה, עוד מעט נגיע לזה. בהמשך המשנה, רבי יהושע אומר, ההולך במקום סכנה מתפלל תפילה קצרה. ומהו הנוסח לשיטת רבי יהושע? הושע השם, צורכי עמך זה בברית אחר כך, הושע השם את עמך, את שארית ישראל, אנחנו מדברים כאן במקום סכנה, תפילה קצרה, הושע השם את עמך, את שארית ישראל, בכל פרשת העיבור יהיו צורכיהם לפניך, ברוך אתה השם, שומע תפילה. שנייה אחת. בכל... כן, שנייה אחת. לגבי תפילת אבינינו, הגמרא אחר כך אומרת שלא מתפללים את זה לא בימות הגשמים ולא במוצאי שבת ומוצאי יום טוב. תזכירו, אבל לא ניכנס לזה. כל העסק הזה, הגמרא אחר דנה בזה למה לא ולמה לא ולמה כן. יש דיון בדברים האלה, הגמרא מתלבטת, אבל נשאיר את זה כרגע ככה. ניכנס לעניין הזה של תפילה קצרה. אומר ככה, שנייה אחת, הגמרא שואלת, רבי יהושע אומר, המהלך במקום סכנה מתפלל תפילה קצרה. במלחמת יום כיפור היו טנקיסטים, כמוני, שגם אני הייתי טנקיסט, שאי אפשר היה להתפלל. לא היה שם תפילה, מכיוון שמהבוקר עד הלילה היה מלחמה, ולא היה שם שום כוונה ושום עניין, ובוודאי היה שעת סכנה הכי גדולה שיכולה להיות, אז מי שהיה לו את הנוסח של התפילה הקצרה, התפלל. מי שלא, גם את זה לא התפלל. גם זה לא היה זמן. אבל זה אונס גמור, לא שייך. אבל מי שזכה בטנק, אולי, להתפלל כשהיו יורים אחד על השני, אם שייך, אז זה הייתה... זה גם עניין של צרכי ציבור. מי שמתעסק במצווה, פתום למצווה. אין חובה. זה לא שייך. אבל כשיש לך איזו מנוחה קצרה, ביני וביני, אם יש דבר כזה, אז על זה נדבר, מה שיקרה, בעזרת השם, אני מקווים שכולם יחזרו כמו שאמרנו לשלום וכולי וכולי, בעזרת השם, כשהם יהיו בהסתערות ובלחימה וכולי וכולי, אין שום ספק שיהיו ימים שהם לא ישנו וכולי וכולי, בבוקר גם ילחמו, אז הפתרון יהיה תפילה קצרה. מישהו יוכל, לא יהיה תפילה, אפילו אבינינו לא יהיה, לא שייך גם, זה ממש סכנה, חיות האוטיסטים וכולי, כמו שנראה. אומרת הגמרא, בכל פרשת העיבור, בכל פרשת העיבור יהיו צורכיהם לפניך, ברוך אתה השם שומע תפילה. אומרת הגמרא, מה זה פרשת העיבור? מהי פרשת העיבור? אמר רב חיסדא, אמר מר עוקבא, אפילו בשעה שאתה מתמלא עברה, כעס, חלילה, על עם ישראל, כי אישה הוא ברא, אישה עוברה, הרחם שלה מלאה, נכון? מלאה. יש מצבים, חלילה, אני רק... זה משל, שהקדוש ברוך הוא מלא עלינו, נכון? חלילה. אולי, מי יודע, המצב הוא... הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס, כמו שאנחנו אומנם משלמים מחירים, חלילה, אבל... אני תמיד אומר שלא נשכח דבר אחד, מה המצב שלנו היום ומה המצב שלנו לפני 85 שנה. שמיים, לא שמיים בארץ, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. שאנחנו יכולים להגן על עצמנו. אז עם כל זה שאנחנו לא מבינים למה, אבל אני אמרתי סברה, אולי המצב של הפילוג הגדול לפני כן, כדי להפוך אותו לאהבה גדולה ולאחדות גדולה, לא היה פתרון אחר. אני אומר סברה דילי, אני לא אומר, לא רוצה, אני בעד יקף שדר רחמנא, מה, אנחנו מדברים כאן על מאות הרוגים, חלילה. מאות, אלפים. הרבות האלף, שם ישמור. בכל אופן, אז העניין הזה של פרשת העיבור, אפילו בשעה שאתה מתפלא עליהם וברא, עברה כי אישה וברא, יהיו כל צורכיהם לפניך.
זה פרשת אחד לפרשת, מה זה נקרא, זה... פרשת היבור. זה רחמים בתוך הדין. בדיוק, בדיוק. רחמים גדולים בתוך הדין. רחמים גדולים בתוך הדין. איכא דאמרי, יש שיטה נוספת, אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, אמר מר עוקבא, אפילו בשעה שהם עוברים על דברי תורה, חלילה, זה נקרא פרשת העיבור, שאנחנו חלילה, עם ישראל, חלילה, חלילה, עובר על דברי תורה, יהיו כל צורכיהם לפניך. אבינו מלכנו, שמע, זה המצב של אבינו מלכנו, אנחנו מצד אחד, הוא אבא שלנו. אבא שלנו, כאבא, כולנו הרי ילד, יש לנו ילדים, גם כשהילדים מכעיסים אותנו, וגם כשהילדים לא תמיד דוסים, כשאנחנו רוצים, יהיו וכו' וכו'. כל בקשה שהבן מבקש, אנחנו נענים אליה. אני כאבא, אתם כאבא, כולנו יודעים. אף פעם לא מסרבים, לא מסרבים. יש חינוך, אבל כשהילד כבר עבר את החינוך, כשהוא כבר גדול, והוא מבקש ממך, גם אם הוא עם קעקועים, גם אם הוא יהיה מגעילים באוזניים, אתה תיתן לו אבינו מלכנו, אבא שלך, זה הבן שלך, לא יעזור כלום. אומר הרב חסדא, אפילו בשעה שהם עוברים על דברי תורה, יהיו כל צורכיהם לפניך. ועכשיו הגמרא מביאה ברייתא, היא אומרת כך, תנו רבנן, המהלך במקום גדודי חיה וליסטים. אם אדם הולך במקום גדודי חיה וליסטים, הוא לא הספיק להתפלל לפניך. והוא פתאום התחיל ללכת בזמן שהוא הלך, לא הגיע זמן תפילה. ועכשיו הוא נמצא באמצע הדרך, והגיע זמן תפילה, והוא נמצא במקום גדודי חיה וליסטים, מקום של סכנה. מתפלל תפילה קצרה. ומהי התפילה הקצרה הזאת? אומרת הגמרא, אותי אומרת הברייתא, ואיזו היא תפילה קצרה? יש כאן רשימה של תפילה קצרה, נקרא אותם. רבי אליעזר אומר, עשה רצונך בשמיים ממעל, ותן נחת רוח ליראיך מתחת. הקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים ממך, עשה רצונך, כן? בשמי ממעל, ותן לנו נחת רוח למטה. גם כשהמצב הוא לא טוב, כן? זה בשעת העיבור, אנחנו מדברים. והטוב בעיניך עשה. למה הטוב בעיניך? אנחנו לא תמיד מבינים מה טוב לנו. אז אנחנו מבקשים ממנו, אתה תעשה את הטוב לנו, אני בא, איך שאתה יודע מה טוב לנו, לא לפי, לא לפי הטוב, כך לשאול, לא לפי הטוב שאנחנו חושבים, אלא לפי מה שאתה מבין שטוב לנו, תעשה לנו. זה נקרא, והטוב בעיניך עשה. ברוך אתה השם, שומע תפילה. רבי יהושע אומר, שמע שבעת עמך ישראל, ועשה מהרה בקשתם, ברוך אתה השם שומע תפילה. מעניין שבברייתא אז נוסח של תפילה קצרה הוא לא הנוסח של המשנה מה שראינו כאן של כאן רבי יהושע אומר שנייה אחת במקום סכנה רבי יהושע אומר הושע את השם של ישראל בכל פרשת תביאו זוכים לפניך כן וכאן בנוסח של התפילה קצרה לשיטת רבי יהושע בברייתא היא קצת שונה שנייה אחת, שמע שבת עמך ישראל ועשה מהרה בקשתם, כי זה לא בדיוק תואם. אבל זה באותו, שם היה כתוב שעת סכנה. כן, שם כתוב... המשנה מתי זה? בשעתה? בשעת סכנה, שניהם בשעת סכנה. אבל ראית גם בשעת... זה תואם את העניין של... זה תואם. אולי יש קצת יותר. יש סכנה ואולי יש ליסטים ומשהו אחר. לא, כתוב ליסטים, גדודי חיה וליסטים. אני חושב גדודי חיה וליסטים זה סכנה. יכול להיות ששם סכנות אחרות. בראשונים מופיע שזה אני יודע, זה מופיע אותו דבר, זה סכנה וזה סכנה, שתיהם סכנה, שתיהם סכנה. אחר כך אתה תראה, מכיוון שההלכה היא לא כמו כל הקטנאים האלה, ההלכה היא כחכמים, וחכמים אתה תראה עוד מעט את הנוסף שלהם, ככה אנחנו פוסקים להלכה. בכל אופן, רבי יהושע אומר, שמע שבת עמך ישראל עשה מהרה בקשתם, רבי אליעזר ורבי צדוק אומר, שמע צעקת עמך ישראל ועשה מהרה בקשתם, ברוך אתה שם שומע תפילה, אומרים, אחרים אומרים, צורכי עמך מרובים, טוב, זה, וזה מה שאנחנו מבקשים, צריכה לך מרובים, דעתם קצרה, יהי רצון מלפניך, השם אלוקים שתיתן לכל אחד ואחד כדי פרנסתו, ולכל אחד ולכל גבייה וגבייה די מחסורה, ברוך אתה השם שומע תפילה. ועל זה אומר רבו נא, הלכה כאחרים. זה נוסח של התפילה הקצרה. עד כאן, בעניין של הגמרא. נעשה מהר, יש לי עוד נושא לדבר, אז נעשה, נשתדל לעשות מהר.
אני רוצה ללמוד עוד כמה דברים קטנים שהם לא בדיוק קשורים לעניין הזה של מה שאמר לגבי תפילה קצרה, אבל אני חושב שזה דברים יסודיים שכדאי לראות אותם ברמב״ם ולהשתדל כמה שאנחנו יכולים לקיים את הדברים האלה, במיוחד בימים האלה, להקפיד יותר בדברים קטנים. לדוגמת, עניין של נטילת ידיים לפני התפילה, לשיטת הרמב״ם זה מעכב את התפילה, לשיטת הרמב״ם, אפילו בסתם ידיים. אנחנו לא פוסקים כך להלכה. אבל על ההלכה מחבר הרמב״ם כותב גם לשמורה, שמורה לא מובא, שאם יש לך מים עד פרסה, אנחנו יש לנו כאן מים בערך לא פרסה, יש לנו 2 מטר מלידינו, לא פרסה, פרסה זה 4 קילומטר. אז אם יש לנו קצת מים, ואפשר לרטול ידיים לפני התפילה, כדאי להקניד לזה, אני אומר, בימים, זה אולי קצת, זה לא ממש מידת חסידות, אבל ודאי בימים האלה שאנחנו רוצים יותר, להגדיל יותר קודש, להגדיל יותר את הדברים הטובים, להגדיל יותר את הזכויות של עם ישראל, להקפיד גם בדברים הקטנים האלה. אומר הרמב״ם, כוונת הלב כיצד? איך אדם מכוון את הלב שלו לפי שיטת הרמב״ם, אין כוונת הלב, התפילה לא תפילה, לא כשיטת כל הראשונים, שרק 3 ראשונות, רק באבות אם אדם לא כיוון, שיטת הרמב״ם, כל התפילה צריכה כוונה, כולה, אומר הרמב״ם, כל תפילה שאינה בכוונה, אינה תפילה. כל תפילה שאינה בכוונה, לא תפילה, זה לא נקרא תפילה בכלל. ואם מתפלל בלא כוונה, חוזר ומתפלל בכוונה. אומר כאן, הגאות מימוניות, מביא ישר את שיטת התוספות, כמו אשכנזים טובים. אומר שיטת התוספות, מה שיטת התוספות? מה אתה אומר, רבנו, רבי יואב? אומר התוספות. כי אנחנו לא יכולים לקבל. יפה, אומר, התוספות. יואב הוא כמו התוספות, אומר הרמב"ם התוספות. כתבו התוספות, דכל אנה, תשמעת את האין אנו מזרים בזמן הזה, ובלאו הכי אין אנחנו מכוונים. אני אגיד לך. יום, אתה ידע, עכשיו ידעתי, זה אשכנזים דרך אגב, הרמב״ם לא סובר ככה, תשכחו, הרמב״ם אומר, צריך לכוון בכל התפילה, כל תפילת 18 כמו שצריך. מי הוא? בשיקול שתפילתו תועבה, צריך להיזהר כדלקמן. אז התוספות אומר, אתם יודעים מה, לכל הפחות, שלא נהיה שיקול, מה זה שיקול שתפילתו תועבה, אתם יודעים על איזה שיקול מדובר? כמו לוט. שלא יכול לדבר לפני מלך, כמו לוט. מי לא יכול לדבר? אדם שנורמלי, הוא מדבר לפני מלך, הוא יודע, יעיף, ישחט אותו. אז אחד כזה, אם הוא שייך שמתפלל, ואם הוא מתפלל, אז תפילתו תועבה. אבל אחרת, כל הדברים האחרים, אומר התוספות, אנחנו לא מכוונים מי יודע מה, לכן, גם אם נחזור עוד פעם, גם אז מי יודע לא נכוון כמו שצריך, וגם אולי פעם שלישית, לכן, מה שיש יש, זה המצב. הרמב״ם לא מקבל את השיטה הזאת, הרמב״ם סובר, שכל תפילה שהיא לא בכוונה, לא יוצאים ידי חובת תפילה חלילה. ולכן הוא אומר, מצא דעתו משובשת, אדם מבולבל קצת, וליבו טרוד, אסור להתפלל. אומר הרמב״ם, לא מתפללים במצב כזה, אסור לו להתפלל. עד שתיישב דעתו. עכשיו, זה הלכה מעניינת שכולנו נצחק קצת. לפיכך, הבא מן הדרך, והוא עייף, או מצר, אסור לו להתפלל עד שתיישב דעתו. אז אנחנו עכשיו חוזרים מירושלים, אנחנו קצת עייפים, וקצת מבולבלים אולי מהדרך, אבל הסיום של הרמב״ם אומר דבר מדהים. אמרו חכמים, 3 ימים עד שינוח ותתקרב לעתו ואחר כך יתפלל. יואב, אתה לא מתפלל אם אתה חוזר מירושלים לפני שתנוח 3 ימים. מה שהוא אומר, שלחזור מהדרך, זה לא מן הדרך שלנו. זהו, אז אני מסכים איתכם, זה לא הדרך שאני, כן, אני מסכים, זה לא הדרך שלנו, שאנחנו נלבסים ברכב ונקרא הכל עובר מהר, ודרך שהייתה מהלך יום מכאן לחברון, מירושלים, מחברון לירושלים, גם על סוסים, גם על חמורים וגם כל המצב הזה, העייפות הייתה עד כדי כך שבאמת אדם היה צריך לנוח לפי שיטת הרמב"ם 3 ימים, ורק אז הייתה מתיישמת דעתו ויכול להתפלל תפילת 18. להלכה לא פוסקים כשיטת הרמב"ם בעניין הזה, אבל אנחנו לכל אופן לומדים קצת. מה לומדים? שתשתדלו ונשתדל כולנו שתתיישב דעתנו טוב טוב. לכן החסידים ראשונים שהיו משתאים שעה אחת לפני ושעה אחת אחרי מובא בראשונים. בדרך כלל שעה זה זמן מסוים. אבל כאן אומרים הראשונים, לא, כאן זה 60 דקות. זה השעה כאן הכוונה ל-60 דקות, ככה מובא בראשונים. זה צריך אדם, אלא מה, אנחנו גם כאן במצב של מי יישב כאן חוץ מיואב שמדי פעם הוא מגיע בין הראשונים, שעה לפני, שעה אחרי, ולא משנה. אז אומרים, מספיק 800, תקנה 800 לבית מדרש, לבית כנסת, זה נקרא שהיית קצת, תתיישב דעתך ותתחיל להתפלל תפילת 18. לא להתפלל מיד,
אלא תיכנס שמונה אמות, שב בכיסא, תגיד אשר יושבי ביתך, ואז תתחיל את התפילה. טוב, זה גם פשרה. אבל לכתחילה בוודאי צריך להקפיד שאדם יהיה לגמרי מרוכז וכו' וכו'. אחר כך, מה זה הכוונה? יפנה ליבו מכל המחשבות, יראה עצמו כאילו עומד לפני השכינה. כך אומר הרמב״ם, יפנה עצמו מכל ויראה עצמו כאילו לפני השכינה. לפיכך צריך לשב מעט קודם התפילה כדי לכוון את ליבו, ואחר כך יתפלל בנחת בתחנונים וכו' וכו'. אני לא אכנס יותר מדי, אבל לענייננו, לעניין התפילה שדיברנו עליה. היה מהלך במקום סכנה, לא נדבר כרגע על אבינינו, אני רוצה להתרכז יותר בתפילת המקום סכנה, שזה נפקא מינה לגבי חיילים שנמצאים במערכה. החיילים שנמצאים במערכה, כשהם נמצאו במערכה תוך כדי המערכה, ודאי שאי אפשר להתפלל תוך כדי ירי וכולי, לא שייך. אבל אם יש להם הסקות ויש להם קצת מנוחה וכולי וכולי, ויש סכנה גם במקום שנמצאים, לעניות דעתי התפללו תפילה קצרה. אם זה ממש, יש לך שיש לי ירי במצבים כאלה וכולי, אתה עומד אחרי הטנק ויורים עליך, ונגיד שזה בסדר, אתה לא יכול להתפלל תפילת שמונה עשרה ולא גם אבינינו, לא שייך. אולי תפילת קצרה זה טוב. אומר הרמב״ם, היה מהלך מקום סכנה, מקום גדודי חיה וליסטים, הגיע זמן התפילה, מתפלל ברכה אחת והיא זו. צורכי עמך ישראל, זה כמו אחרים שראינו בהלכה. מרובים, דעתם קצרה, אי רצון מלפניך השם אלוקינו, שתיתן לכל אחד ואחד כדי פרנסתו, ולכל גבייה וגבייה דמחסורה, והטוב בעיניך עשה, ברוך אתה השם, שומע תפילה. זה נוסח התפילה קצרה לחיילי צה"ל היום במצב של לחימה. זה בוודאי מקום של סכנה, חיות רעות, סתים רעות, ובמין הזאבים הרעים. הוא מתפלל אותה כשהוא מהלך, לא חייבים לעמוד, אפשר להתפלל אותה גם כשהוא מהלך את התפילה הקצרה הזאת לחיילים שנמצאים במקום של סכנה. אם יכול לעמוד, עומד. וכשהוא מגיע ליישוב ותתקרב דעתו, חוזר ומתפלל תפילה כי תקנה 19 ברכות. התפילה קצרה, לא כתיר תפילה בינינו, שצריך שלוש ראשונות, שלוש אחרונות ו-12 באמצע. לא כך, אלא אין שלוש ראשונות ושלוש אחרונות. לא אבות ולא מודים, ישר. הולכים, צורכי עמך מרובים. כך להלכה, פוסק הרמב״ם. בשולחן ערוך, דקה אחת, וזה אנחנו, זמן, מתי תפילה? זה זמן עדיין? יש עוד כאן דקה. יש זמן. 59 או 58. נתחיל, דקה אחת. בסימן קופיות כתוב כך, המחבר פוסק, ההולך במקום גדודי חיה וליסטים, מתפלל צורכי עמך מרובים וכו', ואינו צריך לא לשלוש ראשונות כמו שאמרנו, ולא לשלוש אחרונות. מתפלל אותה בדרך שהוא מהלך, כמו הרמב״ם, ואם יכול לעמוד עומד, כמו הרמב״ם, וכשיגיע ליישוב ותתקרר דעתו, שימו לב, כשיגיע ליישוב, לא סתם, זה לא שאתה, היום היישובים, השם יבוא, עכשיו ברוך השם מנקים את היישובים, זה בסדר. אבל נגיע, מגיע ליישוב, אומר הרמב״ם, חוזר ומתפלל תפילת 18 ברכות, את התפילה הרגילה, מכיוון שהוא לא יצא ידי חובה. אם עבר הזמן, עכשיו הרמה אומר, שנייה אחת, ואם לא חזר להתפלל, והגיע הזמן של תפילה נוספת, אומר הרמה, אבי כאילו שכח להתפלל לגמרי ועושה תפילת השלומים. בסדר? זה הגדר של תפילה. למה זה לא רגע שהיה אנוס, שהיה במקום הסכנה ויהיה פתור לגמרי? גם הנוס עושה את תפילת השלומים. איך הנוס גדול מזה, נכון? כל הנוס מתפלל את תפילת השלומים. אבל כאן, לכל הפחות אומרים, תשמע, אם יש לך... כל זה, אם יש מצב שהוא בכלל דילג את התפילה וכו', אז בוודאי שהוא עושה את התפילות. אבל אנחנו אומרים שהוא הגיע לאיזשהו מקום שהוא יכול עדיין להתפלל את התפילה הקצרה הזאת, אז הוא יעשה את התפילה הקצרה. אבל לא תחשוב שהתפללת, עשית את זה חובה. בשמיים ודאי ישמעו לך שעשית בסדר. אז אם אתה, אבל אם נגיד דילגת היום, אז נגמר, אז לא, אז התפללת ויצאת ידי חובת תפילה, אני מניח, כלפי שמעיה, אבל אין תשלומים. אבל אם אתה במקום כזה שיש לך אופציה לעשות תפילת תשלומים, אז כן תעשה תפילת תשלומים. ודאי. אם עבר הזמן, אם לא עבר הזמן, תתפלל רגיל, אם אתה כבר הגעת ליישוב. אבל אם לא הגעת ליישוב ועבר הזמן, אז כאן יש לך אופציה לעשות תפילת תשלומים. אם עבר לגמרי יום נוסף, ונגמר אין תשלומים, אז אין תשלומים.
אונס רחמנא פטרא, נגמר הסיפור. אומר כאן המשנה ברורה, חיה ונסתים. אדם שנמצא במקום של חיה ונסתים, ולא מבעי המקום של סכנה, מה שעכשיו החיילים נמצאים, רצונו לומר, לפי שאז אינו מיושב דעתו כלל. מי יכול להתפלל כשאדם נמצא במצב של סכנה? אם זה נסתים וחיות, אנחנו מדברים כאן על מצב יותר חמור. ולכך תרום, אז מתפלל אפילו תפילת אבינינו. אנחנו מדברים כאן על תפילה קצרה. חוזר ומתפלל, מה שראינו, אם הוא מגיע למקום יישוב ויוכל לחזור להתפלל, החיילים, הרי לא כל, החיילים נכנסים ויוצאים, נכנסים ויוצאים. אז אם יש מצב כזה, שכשהיית בפנים, התפללת תפילת אבינינו, תפילה קצרה, כשאתה מחליפים אותך, הרי כל כוח מחליפים אותו, אני לא נמצא הרבה זמן, כל אחד, אתם יודעים איך זה הולך, הייתם במלחמות. נכנסים, עושים כמה שעות לחימה, יוצאים ונכנסים, מתחלפים כל הזמן. לא כולם במשך הרבה זמן, כדי שהם יהיו רעננים יותר, וכן הלאה. אז אם הוא הצליח לצאת ויש לו זמן להתפלל, אז הוא יתפלל את התפילה רגילה, את התפילה 18 רגילה. אבל אם לא, אז הוא יעשה תפילת תשלומים. ואם לא, אז לא. אומר המשנה ברורה, חוזר ומתפלל, היינו, אם לא עבר הזמן, הסמוכה. כן, והיינו דווקא אם לא חזר, אם מה שלא חזר להתפלל איתה משגגה. סליחה, רק רגע, שנייה אחת. כן. כן, היינו אם לא עבר, היינו אם לא עבר הזמן, זמנה עדיין, אז הוא חוזר ומתפלל, אם הוא עצר במקום שהוא יכול להתפלל. כן, וכמו שאמרנו, אם הוא, אבל עבר הזמן שלו, אז אומר לו, למה יעשה תפילת תשלומים? זה מה שאמרנו, בסדר. נושא נוסף, וזה אני מסיים בנקודה הזאת, נושא נוסף שרציתי לדבר עליו, אני חושב שהוא חשוב כל השנה, אבל עדיין בימים האלה, שאנחנו עכשיו מאוחדים מאוד, אוהבים מאוד, רציתי קצת לדבר על מצוות ואהבת לרעך כמוך, קצת. הרמב״ם בספר המצוות, זהו? שתי דקות זה הרבה. אומר הרמב״ם בספר המצוות, מצווה רש וו, כך אומר הרמב״ם, שציוונו, תקשיבו טוב, שציוונו לאהוב קצתנו את קצתנו. קצתנו, קצתנו, אחד את השני. אחד את השני, זה קצתנו, קצתנו. כמו שנאהב עצמנו, ושתהיה חמלתי ואהבתי לאחי כחמלתי ואהבתי לעצמי. במה? בממונו ובגופו. כמו שאתה אוהב את הממון שלך מאוד מאוד. מאוד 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 מאוד, תאהוב אתה ודאי את הממון של החבר שלך מאוד מאוד מאוד. אתה אוהב את הגוף שלך מאוד מאוד מאוד, תאהוב אותו גם מאוד מאוד מאוד, אומר הרמב"ם. וכל מה שיהיה ברשותו, בגופו, ממונו, וכל דבר שנמצא אצלו ברשותו, תתייחס אליו כמו שאתה מתייחס לעצמך, אומר הרמב"ם. או ירצה אותו. וכל מה שארצה לעצמי, ארצה לא כמוהו. כל מה שאני רוצה לעצמי, אני גם באותה מידה שאני אוהב דבר ואני רוצה אותו לעצמי, בית יפה, אוטו יפה, אינני יודע מה, תחשוב שאם אתה יכול לעזור גם לחבר שלך, שיהיה אותו דבר, גם תעשה את זה כלפי החבר שלך. וכל מה שאסנה לעצמי, כל מה שאני שונא שיעשו לי, או למי שידבק בי, אסנה לא כמוהו, גם לחבר שלך. באותה מידה, אם הדבר שאתה שונא, חלילה, תשתדל גם שלא יהיה אתה שנאה גם לגבי החבר שלך, שלא תשנא גם אותו, חלילה. זה, אומר הרמב״ם, מאיפה למדנו את העניין הזה? והוא אומר, אם תעלה ואהבת לרעך כמוך. עד כאן, זה עניין זמן.